יום שישי ערב פסח, הכנו את הטנקים, מבחינת חימוש, מבחינת תפעול של כל הטנקים, הכנה למערבים. תוך כדי תחילת ההכנות ליציאה למערב, מתחילות להגיע, זה לא שיחות טלפון, זה בקשר, אבל כל פעם אומרים לנו, אל תצאו, אל תצאו. כאשר בשלב הראשון לא אומרים לנו, למה? התחושה היא תחושה לא טובה. ברור לנו שקורה משהו, כי זה הייתה התנהלות חריגה, אבל התחושה ככלל היא לא טובה. אני מבחינתי, כמי שאמור להוציא את המערב, ברור לי שכל זמן שעובר ואני נכנס לתוך הלילה, אני מעדיף לא להוציא את המערב באותו הלילה. בסופו של דבר, שעה מאוחרת אנחנו מקבלים אישור, ואנחנו יוצאים למערב. אנחנו יוצאים למערב, מובילים לנקודה שנקבעה מראש, הנגמש מאחרינו, בנגמש יש קצין מגולני. אנחנו מגיעים לנקודה של המערב, שאנחנו יכולים להתמקד בו, סורקים את המערב עם עצי העיריית לילה, ואחר כך יורדים אחריניקים, סורקים אותו בחינה רגלית. אחרי שעתיים שאנחנו שוכבים במערב, הקשר ששוכב לידי מעביר לי את מכשיר הקשר, ואני מקבל הוראה לקום ולרוץ למוצב חזרה, ואז ברור לי שכבר קורה משהו. התחילו לדווח לסמח מפה שלנו, לסגי וגם לרונן, על אפשרויות שיש חוליה או שני חוליות בדרך לנסות לרבוש איזה מוצב. לא ידעו איזה מדויק, היה גם מוצב של סדל. החירניקים נכנסים נגמש לתוך הסוללה, לתוך המוצב. אנחנו מתמקדים בצד הצפוני, צפון-מערבי של המוצב. הטנק השני מתמקד בצד הדרומי-מזרחי של המוצב, שאנחנו נפתח את המוצב בכל הכיוונים. במוצב, כבר כשאנחנו נכנסים, אני רואה שכל החיילים של המוצב נמצאים על הסוללות כבר בכוננות קרב. התחלתי לעבוד על הנשק, עוד פעם, על התרמושת, התחלנו לארגן את כל הדברים. פה היה ממש לחץ. הסמך מפה של גולני. הוא יורד אליי ואומר לי בצורה פיזית. אומר לי, יגאל, הולכים לתקוף אותנו, תהיו בכוננות מטורפת. הולך לקרות משהו. ואנחנו מחכים. בקצה של הסוללה נמצאת עמדת הקשת. קשת זה מקם קרקעי. ומדי פעם נאמן שהיה בקשת היה פותח את הדלת. והוא אומר, אני לא מזהה כלום, אני לא... היה נותן לנו איזשהו כיוון לגבי מה קורה. וכמה דקות אחר כך נאמן פותח את הדלת, והוא אומר, אני מזהה, ואיך שהוא אומר, אני מזהה, הקרון חוטף RPG. ואז מתחיל הקרס בעצם. אני מכניס את הראש לתוך הטנק, אני מזהה מתוך מהליטני, מתחילים לרוץ, לתקוף אותנו. מחבלים בטווחים של פחות מ-200 מטר ומטה. אתה שומע בקשר שפתאום זה לא חוליה, זה יותר מחוליות, כבר יש יותר. הקשר שלנו נחסם, אין תקשורת עם אף אחד. יורדת עלינו ארטילריה מאוד קשה. אנחנו יורים והם מתקרבים. אנחנו מזהים עשרות מחבלים שמתקרבים. אנחנו התחלנו לראות, אנחנו יורים, נכנסים, יורים פגזים. הם חוטפים מאיתנו מכת אש מטורפת. בערך 20 חיילים שנמצאים בקו, יורים מכל הבעל היד. פה זה מערבון אחד גדול. פה אתה מתחיל לראות, לעבוד, בזמן שאני מחליף כאן אני זורק רימונים. בשביל שלב, אתה מפסיק לפחד, אתה חושב מה אתה עושה כל רגע. אתה חושב, אתה כמו מכונה משומנת, ואתה לא חושב על כלום. ואתה הכל לא תופס שאתה חי. ומסתכל מסביב, ומסתכל עם החברים שלך גם, שהכל בסדר. היו הרבה מחבלים פצועים, שפשוט המשיכו לזרוק רימונים, ולקראת עלות השחר הם מתחילים לסגת. ברגע שעולה השמש, אנחנו מתארגנים קבוצה, כאילו סגי, אני ועוד קבוצה של חיילים, גם הטנקיסטים, ואנחנו בעצם יוצאים פעם ראשונה, מאז שהתחילה התקרית, יוצאים מהמוצב דרך הכניסה הראשית,
ויוצאים לעשות סריקות. כשבדרך מתחבר לנו בעצם גודל האירוע, אני קורא לזה. אנחנו יצאנו עם הטנק כדי לראות מי נשאר, מי לא נשאר. היו עשרות גופות מפוזרים שמה. אחד הדברים שזכורים לי זה אחד המפקדים האלה שכב, היה לו על האפוד שלו, היה לו פה כמו נרתיק ניילון, עם מפה של המוצב שלנו, מפה מצוירת. אנחנו הפעם הראשונה שהם תוקפים מוצב של צה"ל, המטרה שלהם זה להיכנס פנימה, להרוג ולחטוף חיילים. כל האימונים, כל ההכנות, כל המערבים, כל הדברים. בסופו של דבר, מי שמשקיע באימונים, בזמן האמת, זה משתלם. כשאתה מכין את הצוות שלך, מוכן מבחינה נפשית, מבחינה מקצועית, ואת הטנק מבחינה כוננות, הכי טוב שבעולם, אף אחד יכול להפתיע אותך. אתה נותן הוראות לחיילים, החיילים איתך והחיילים חותרים למגע. ולא פחות חשוב, הקשר שלנו והתיאום עם השריון שהיה שם.